שלום לכולם. אנחנו בחתונה שלי, וגם ברגע הזה, בחתונה, בשמחה הגדולה גדולה, אנחנו זוכרים את כולם. קהילה גדולה, חברה גדולה, אחת שלמה, וגם אנשים שפחות מרגישים טוב, נשלח להם רפואה שלמה ואהבה גדולה ושמחה בלב, וגם את השיער שלנו נשלח, שיהיה להם שמח. גם בשמחה זוכרים את כולם. כל האנשים שגם קצת קשה להם, שיהיה להם שמח בלב. אהבה גדולה מאוד מאוד. ויאללה. רגע, לא, מתחת. איילה, אל תהיי, נו. הופה! וואי, כמה סרט. היא לא מצליחה לגזום את זה. אבי שי לא יזהה אותך בבוקר. יאללה! איילה, תהיי חזקה! כל הכבוד, ברית, כל הכבוד! ברית, זה כיף לך, אנחנו יודעים. אבי שי, תתרום את השערות מהחזה. יאללה, חילוף! תעשה צמא ונגזור. איזה מספר עם בלאי? יואו, איזה עוד טיפה! צריך לזכור בכל רגע שאנחנו חברה אחת וצריך עזרה לכולם, ואם יש לה, אז היא נותנת כי היא יכולה. זה הכל. יאללה. זה הקרבה מאוד גדולה, כי זה שיער של שנים. שנים. תראו את האורן? אז אני שמחה שזה הולך למטרה טובה. יאללה. בוא נחש צפר. יאללה. הופ לפני שתתחרט. רגע, אני רוצה גם תמונה. זה עם הבעל המפרגן. אני הבעל המאושר. בסדר. יש, מותר, אפשר. יאללה. זהו. יאללה. רגע. איזה חשוב זה! זה לא נכתב! להסתובב אלינו קצת, וואי, פותחים פה קליניקה. יאללה. להדביק!